אני רץ, אני חייב להספיק. אוקיי, חבר'ה, אני רוצה עכשיו, לפני שאנחנו עולים לאומגה, אני רוצה שנעבור שוב פעם על ההוראות, אוקיי? מה אנחנו לובשים? יפה מאוד. קסדה. יפה מאוד. יפה, מה, הם מוכנים? כן! מוכנים! הפעילות שאנחנו עושים עם הקבוצה היא פעילות חבל, הם ילדים עם לקות ראייה, שהמטרה שלנו היא בעצם להעצים אותם למרות הלקות שלהם ולמצוא את הדברים החיובים. קוראים לי נעמה, אני בת 6.5, ואני מרגישה שאני יודעת כבר לעשות דברים שלא ידעתי שהם לא קודמות. אני חושבת שהם מגיעים למקום שהוא מאוד מוגן, הם תמיד מקבלים בעצם את העזרה. הם נמצאים באיזשהו מקום חלשים בחברה, הם נמצאים בכיתות רגילות והם, יש להם מורה תומכת, או תמיד הכיתה באה לקראתם. וכאן בעצם הם צריכים לעזור אחד לשני, כאן הם בעצם הצד החזק. הם כל הזמן מוצאים משהו כיף שנוכל לעשות. אז אנחנו נותנים את הבלונים לחניכים, תזרקו עלינו מהאומגה, ומה שמאוד חשוב זה שאנחנו בעיקר בקבוצה הזו עובדים עם כלי ראייה. את כל מה שקשור לראייה, זה מנקודה מאוד גבוהה של 10 מטרים, לפגוע במדריכים שעובדים למטה. לא יודעת, אולי שההתלהבות שלהם כשהם רואים אותנו, השמחה שלהם, כיף שלהם של כולם משתתפים, אף אחד אף פעם לא יושב בצד, והם תמיד רוצים לקחת חלק ויותר גבוה ויותר מפחיד, ומחכים בקוצר רוח לפעילות הבאה.